אנחנו מאוד שמחים להיות פה כרגיל איתכם, מסורן כאן עם הרבה ישויות נוספות שנמצאות ביניכם, לידכם, ואנחנו רוצים גם לתת לכם, והיו פה כמה שאלות על למה אנחנו לא אומרים דברים, ולמה אנחנו לא עוזרים באופן קבוע, הרי אתם כל כך רוצים לקבל עזרה, אז סורן כאן יכול להגיד כבר עכשיו שאנחנו מנסים לעזור, ואנחנו נמצאים איתכם, כשאתם מרשים לנו אנחנו גם מדברים אליכם. הבעיה היא שבאמת קשה מאוד לצעוק לפעמים לאדם שמתיימר או מנסה או עדיין או פשוט חרש. כן? יש הרבה מאוד אנשים יקרים שנמצאים פה עם יכולות יצוד דופן בחיבור אל הגבוה, בחיבור אלינו. ורוב האנשים גם קשובים, זה לא שלא קשובים, אבל המידע מגיע, ואז מגיע אלמנט של שאלת שאלות פנימיות על האם זה היה נכון או לא, שטויות, דמיון, סיפורים בהקיץ, אנחנו רואים אתכם כל הזמן במקום, ואז בסוף אתם עושים את מה שנאמר, אבל זה לוקח שנה, שנתיים, שלוש, ובינתיים יש סבל מאוד גדול, מאוד מאוד גדול. וחבל, אנחנו בסך הכל יש לנו דברים מאוד פשוטים לומר לכם, המידע תמיד היה, המידע הרוחני הוא אחד, כל מי שמדבר רוחניות אמיתית ולא אגואיזם, שמנסה להגיד כל מיני דברים שהוא ממציא או סיפורים כאלו, המידע תמיד היה, כולכם מכירים אותו. כולכם מגיעים מאותו מקום, בסדר? כאן איפה שאתם נמצאים פה, זה בוא נאמר, זה הבית הפוטנציאלי שלכם. בשביל זה באתם. האם זה הבית שלכם? עדיין לא. הבית שממנו אתם מגיעים זה הבית שלנו. הרטט הגבוה הזה, שאליו אתם מגיעים אחרי שאתם מסיימים את החיים פה ומתחילים את החיים האמיתיים, שאתם נפרדים מהגוף הפיזי בצעקה גדולה, אוי לא, ואז רואים שאנחנו פה לידכם, ואנשים שאתם אוהבים, ויש לכם מה שאתם רוצים ולאן, זה נקרא גן עדן בשפה שלכם, אבל זה בסך הכל הרטט שממנו המהיר, הפוטנציאלי, שבו אתם נמצאים. זה המשמעות של המקום. ואתם נמצאים ובוחרים לבוא שוב ושוב ושוב הנה, כי אתם בעצם רואים את היכולת שלכם להתקדם, ואין מקום יותר טוב להתקדם מאשר העולם הפיזי. במיוחד בתקופה הזאת. אז כבר עכשיו סורן יתחיל בכך שאנחנו מאוד מאוד שמחים שבחרתם להתגלגל בתקופה הכל כך משוגעת שאתם נמצאים בה עכשיו. שבה הרטט הוא כנראה המהיר ביותר שהיה אי פעם. בהחלט מהיר מאוד, זאת אומרת, מה הכוונה לרטט מהיר? הכוונה היא הקרמה מהירה. מה זאת קרמה? הגדרה של קרמה היא יצירת המציאות מתוך החוויה הרגשית שבה אתם נמצאים. זאת אומרת, אם אתם מאושרים, האושר יוצר לכם מציאות. אם אתם מצווים, העצב יוצר לכם מציאות וכו וכו. רגש הוא זה שיוצר את המציאות, ולכן החוויה הרגשית שלכם היא זאת שיוצר את הכל. זה אנשים שתפגשו, אם יהיה בעיה פיזית בגוף שלכם, אם תצליחו בעבודה או לא, כלכלית, כל דבר בחיים שלכם מושתת על המקום הרגשי בלבד. ולכן, כמה מהירה, כמו שאתם נמצאים בה עכשיו, שאם שמתם לב או לא, וסורן יודע שכולם שמתם לב לזה, שהמהירות של יצירת המציאות היא הרבה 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 יותר מהירה מפעם, שמתם לב לזה? אתם יכולים לחוות חוויה רעה, ובאותו יום יהיה מקרה היום ונורא. ואם אתם חווים חוויה טובה, באותו יום יהיה הפוך. כל כך מהר, זה פשוט מדהים לראות את זה. במיוחד בחודשים האלו, בשנה האחרונה, שנתיים, יש המהרה של הקצב בצורה יוצאת דופן, וזה דורש ממכם המון ריכוז, המון עוצמה גם וביטחון עצמי, כי במקום שאתם טועים, כבר בפעם השנייה או השלישית או הרביעית, אז ברוב המקרים אתם תחוו חוויות מאוד מהירות של שיסמנו לכם על ידי העולם הפיזי, שאתם נמצאים במקום של טעות, וזה כל כך מהיר עכשיו, ואתם עומדים בכך יפה, זה שכולכם נמצאים פה, עם חיוך על הפנים, ורוקדים ריקודים, ושרים שירים, ומתמודדים עם החיים, כבר סורן אומר לכם, זכיתם במבחן. אם הצלחתם לעמוד אחרי התקופה של החודשים האחרונים, שהרטט בהחלט היה מהיר מאוד, הצלחתם ואתם חווים חוויה של עושר ושהתקדמתם אפילו עוד מצוין. וכאן סורן יגיד לכם שעוד משהו, שזאת אומרת, הרטט ימשיך ויהפוך להיות מהיר יותר, זה לא משתנה. רק מהיר יותר, בשביל זה באתם לגלגול הזה. ואתם לא הופכים להיות בהכרח, לא עוברים שלבים קשים ואז זה מתמתן, ממש לא. אתם מתחזקים, ופתאום יש לכם כושר להתמודד עם הדבר שלא יכלתם להתמודד איתו קודם. הנה אתם בכושר חדש. מחיאות כפיים לכם.
הצלחתם, תראו, אתם נושמים בקלות במקום שאם הייתם חולמים עליו בעבר, לא הייתם רואים שום דרך לעשות את זה. אתם לומדים את עצמכם בעולם הפיזי בתקופה האינטנסיבית ביותר לכם. אתם נחשבים נשמות מאוד מאוד מפותחות. ושלא נדבר על הילדים שלכם שמגיעים עכשיו. שהם יצטרכו להתמודד עם רטטים. המקום הזה, המקום הנפלא הזה, ושימו לב, זה לא אומר שאתם תסבלו כל הזמן, ממש לא. כי מי שלומד את העיקרון הקבוע של החיים בעולם הפיזי, הפתרון הוא תמיד אותו פתרון. הוא אף פעם לא השאלה מה אני אמור לעשות בעתיד, מה אני אמור לעשות מחר, האם אצליח בייעוד שלי, אמצע אהבה, לא. כל השאלה הרלוונטית היחידה, בשביל שאתם תרגישו בבית, וזה הנושא של הפסטיבל, בסורה נדבר על זה, כל מה שחשוב בסופו של דבר, היא השאלה הרגעית הקיימת, מה עליי לעשות? עכשיו, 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 בשביל לחוות איזון, עושר, זה הכל. אתם באתם הנה בשביל להכיר את המקום הזה ולחוות בית. הבית שלכם כאן עדיין לא קיים. כי מה זה בית? כבר אתם יודעים. וזה כבר מראה על ההתפתחות היוצאת דופן שאתם נמצאים בה בתקופה הזאת. כי הנושא עכשיו הוא לא נושא הייעוד. או נושא החזון, או חיבור לגבוה. זה, כל זה זה כבר הרבה פחות רלוונטי. באתם הנה בשביל לשאול את עצמכם את השאלה. איך אתם יכולים למצוא את הבית שבתוככם? כבר אין בזה אגו. זה נפלא, זו פעם ראשונה. סורן מכיר את הפסטיבל הזה, בא מדי פעם לכאן, וזו פעם ראשונה, וסורן כבר אומר לאנשים שיצרו את הפסטיבל, רובם לא נמצאים פה, אבל לא נורא, שהם ידעו שהבחירה הייתה מדויקת. נפלאה. אתם מחליטים סוף סוף לשאול את השאלה הנכונה, איך אני ארגיש טוב יותר בגלגול הזה? לא לאן אני אגיע, והאם אני ארוויח כסף אם יזכרו אותי? האם אני אהיה סופר מפורסם, מתקשר גדול? זה הכל שטויות. נראה לכם שמישהו יזכור אתכם עוד 200, 300 שנה, 1,000 שנה, 20,000 שנה, אף אחד לא... סורן היה מאוד מפורסם בזמן תקופתו בחיים. לפני כמה עשרות אלפי שנים כולם ידעו מי זה סורן. מישהו יודע מי זה סורן עכשיו? לא. וטוב שכך, כי עכשיו סורן יצטרך להתחיל באנרגיה חדשה פה, וכך זה כל ההיגיון של ההתפתחות הרוחנית, כל כך חשוב לכם להיות מישהו? מה זה משנה אם תהיו מישהו? אתם חושבים שהאנשים שאתם רואים אותם כמישהו הם באמת מאושרים? זה ממש לא נכון, ממש לא נכון. אם מישהו הוא מישהו או לא, זה לא משנה כלום. השאלה היחידה זה אם אתה מאושר. כתבת ספר יפה, אתה מאושר? הרווחת הרבה, אתה מאושר? זאת השאלה היחידה שאלוהים שואלת כשאתם מסיימים גלגול. עולים למעלה, היא לא שואלת מה עשיתם, את מי כבשתם, מה אצלה, לא. האם הייתם מאושרים בגלגול? הייתי מאושר כי מצאתי אהבה, הייתי מאושר כי הייתי אבא טוב, הייתי מאושר כי עבדתי טוב למחייתי, הייתי מאושר, לכן אני התפתחתי. וכאן, כשאלוהים שואלת את השאלה הזאת, וזה מגיע מיד, זה מגיע כמה ימים אחרי שאתם חוזרים הביתה. היא שואלת אתכם את זה, ורוב האנשים, בגלל זה אתם פה, כולם, שנמצאים פה האמת, אמרו, כן, הייתי מאושר פה ושם, אבל האמת היא שיש לי עוד הרבה עבודה לעשות בתחום הזוגיות, או בתחום הייעוד. שם יש לי פחדים עדיין, שלא פתרתי אותם. בנושא הזה לא הרגשתי בבית בגלגול הקודם. לכן... אין לי ברירה, אתם אומרים לאלוהים בעצמה, אין לי ברירה, אלא לבוא לגלגול נוסף, ושוב לקחת את האומץ הפנימי שלי, להתפתח בגלגול הנוכחי, בתחומים שבהם לא התפתחתי, וליצור בית בתחומים שבהם עדיין לא ניצחתי את הפחד. ועוד אתם חוזרים לעוד גלגול. ועשיתם גלגול אחד, שתיים, 10,000, יש פה נשמות מאוד מכובדות, סורן מאוד מעריך אתכם, עשרות אלפי גלגולים. ועדיין שואלים את השאלה הקבועה של לאן אגיע בחיי, האם אזכה בכך, האם האגו עדיין מדבר, כמו שאתם כבר יודעים, במקום לשאול את השאלה הפשוטה, מה אני צריך לעשות בשביל להיות מאושר, כי כאן סורן ישלים את התמונה ויאמר חד וחלק, אדם מאושר לא רק שהוא מאוזן ברמות רגשיות ופיזיות, ממש לא, היקום מגיב אליו בהתאם. אדם שמרגיש בבית בעולם הפיזי, הבית יגיב אליו בהתאם. סורן מדבר מניסיון אישי, וסורן יודע שאתם יודעים בדיוק את זה. כי כשאתם מאושרים, הכל קורה טוב.
שאתם עצובים, כועסים, מסכנים, הכל בהתאם. לכן, אם כך, למה לא להניח את הכל, את כל העתיד, את כל האפשרויות, את כל השאלות, את כל הדאגות, את כל המטרות, את כל הציפיות, ולהתחיל לשאול את השאלה הפשוטה, איך אני ארגיש פה בבית? האם עליי לעשות קצת מדיטציה? אז אני אעשה מדיטציה. האם עליי לבוא ולעבוד יותר קשה, כי אני כועס על עצמי, כי אני עובד לא מספיק טוב, אז אני אעבוד יותר טוב. האם עליי להפסיק לעבוד כל כך קשה ולהיות יותר עם המשפחה? כי אני כועס על עצמי, אני מרגיש אשמה, חוויה רגשית לא מאוזנת, בגלל שאני לא טוב עם האנשים שאני אוהב, אני אשנה את זה. שינויים פרקטיים. העולם הפיזי נתן לכם ידיים ורגליים ופה ועיניים, לא בשביל רק להיות יפים ושריריים. אתם באתם לעולם הפיזי בשביל שתשתמשו בגוף בצורה אקטיבית על מנת שתנצחו את הפחדים הגדולים שלמענם באתם בכלל, בשביל זה, בשבילם באתם. אז לפעמים זה מדיטציה, נכון? לפעמים זה שחרור רגשי שזה מאוד מאוד חשוב, אבל הרבה ורוב הזמן כל מה שאתם אמורים לעשות זה לשאול איך אני מתמודד אל מול הדילמה שבה אני נמצא עכשיו. לדוגמה, עכשיו כולם כאן יושבים עם סורן. זאת מציאות שאתם יוצרים מתוך המקום הרגשי שבו אתם נמצאים. כלום לא היה קיים לפני. עכשיו אתם נמצאים פה. תחושו את עצמכם. האם יש מועקה בתוככם? אתם שוב לא נמצאים בבית. איך עליי להיות בבית עכשיו? האם עליי עכשיו לבדוק את בדיקה פנימית? האם אני מתנגד לסיטואציה? יכול להיות שכן. אז אם כך תדאגו מהר, לא בשביל שלא תהיה. עזבו את השאלה מה יקרה מתוך זה. כל מה שחשוב שתרגישו בנוח. אז עשו את הפעולה הרלוונטית כאן עכשיו, בשביל להרגיש בנוח. וזה כל מה שצריך לעשות מפה והלאה. בית זאת חוויה רגשית. כשאתם שואלים מהו הבית, אתם לא יודעים מהו הבית. אתם תגלו מתוך המהלכים שאותם אתם עושים עכשיו. וזה חשוב מאוד לסורן להגיד, כי כולכם נשמות מתפתחות, כולם פה. מה הכוונה? שאתם הגעתם מרטט נמוך יותר לרטט גבוה. לכן הרבה פעמים ששואלים את סורן מה הייתי בגלגול הקודם, סורן לא כל כך מתרגש מהשאלה הזאת. הרבה פעמים ההתעסקות במה היה בעבר היא לא כל כך מרגישה, כי מה הייתם בגלגול קודם? זה הגלגול הכי טוב שאתם נמצאים בו. אי פעם. אתם מאושרים כמו שאף פעם לא הייתם אי פעם. מה חשבתם שהייתם? אז הייתם קבצנים ברחוב, הייתם חיילים, עשיתם פשעים נוראים, רטט נמוך, פחד מוביל למעשים. אז האם הייתי נסיכה? אולי אחת הייתה נסיכה. האם היא הייתה מאושרת? לא. מה זה משנה מה הייתם? יש רגש שבו אתם נמצאים. הוא יוצר מציאות. והשאלה שנשאלת היא איך אתם משפרים את הרי. אז האם הגלגול הקודם כל כך משמעותי לפעמים בשביל לעשות נבירה רוחנית כזאת או אחרת? באופן כללי, אנחנו הישויות ברוב המקרים רואים אתכם או פחות מדי רוחנים, עסוקים בדאגות, בשאלות ואיך אפסיק ואיך אגב, או יותר מדי רוחנים שזה גרוע באותה מידה. מה הייתי בגלגול הקודם? איך הגיע להערה? האם עליי לעשות מדיטציה, לקרוא עוד? מה זה קשור? פה הפיזיות קיימת. הילד שבוכה, שמסמן לכם כי הוא כלי אלוהי, שאתם צריכים להיות נוכחים ברגע ולא להיות עסוקים בשאלות רחוקות, יתמסרו אליו. האישה שאיתה אתה נמצא, שמבקשת חום ואהבה ואתה עסוק בשאלות מה הייעוד שלך, יתמסר אליה. העבודה שבה אתם נמצאים ואתם כל הזמן עובדים ושואלים את עצמכם מה הייתי עושה אם לא הייתי פה, זה ניגוד אנרגטי. אתם לא בבית. אז ברוב המקרים המצאות בבית תהיה ניצחון על השאלות עצמם וההחלטה לבוא ולהתמסר לקיים. ואם אדם מרגיש שאין לו משהו להתמסר אליו, זה אומר שהוא בכלל היה רחוק מהמקום שבו הוא צריך להיות ברמה רגשית. לכן אולי הוא ברח מזוגיות, לכן אולי הוא ברח מהייעוד שלו. בסדר, מאוד חשוב דבר ראשון להתחיל ולהודות בטעות. אני לא מאושר. זאת היא התחלה רוחנית. לא, אני מאושר, אין לי כלום בחיים שממלא אותי, אבל אני הולך לפסטיבל ועושה מדיטציה, וזה לא מאושר אמיתי. זה פיקים קטנים בתוך מערך אנרגטי מאוד גדול. לכן אנחנו מבקשים מכם לזכור, להתקרקע. זה מצחיק שישות צריכה לבוא ולבקש מכם להיות נוכחים בגוף שלכם. לנצח את הפחדים שלכם.
לבוא ולתת אהבה, למרות שאתם מפחדים לתת אהבה. לבוא ולעבוד ולהתמסר למשהו שאתם לא אוהבים להתמסר אליו, עד שאתם נהנים להתמסר אליו. לבוא ולהיות נוכחים עם הילדים שלכם, ולא לראות אותם כגורמים מציקים. נורא משמעותי. כל רגע ביום יום, הוא הרגע שבו אתם אמורים להיות עסוקים בו. וכאן עולה השאלה, אבל מה עם תוכניות? האם תוכניות זה דבר נכון? האם אני, אם אני לא אתכנן דברים, אז רוב הסיכויים שכלום לא יקרה, כי זה מה שההיסטוריה האגואיסטית הגברית סיפרה לי כבר אלפי גלגולים. אז התשובה היא ברורה שזה לא נכון. המתנות הגדולות שקיבלתם, לרוב מגיעות בהפתעה, וגם אחרי מאמץ גדול הן מגיעות בהפתעה. זאת אומרת, החוויה הרגשית היא זאת שתביא את ההפתעה. ומה זה שווה? גם תמיד שואל, כל העניין בחיים אלו זה ההפתעות. העולם הזה מוגדר אצלנו, סורן אמר את זה בעבר, ויגיד את זה שוב, כעולם ההפתעות. לא העולם של היהוד, לא המין האנושי, לא אתם בעולם הפתעות. תרגישו טוב, תהיה הפתעה טובה, תרגישו רע, תהיה הפתעה רע. זה הכל. בזה זה מתחיל, בזה זה נגמר. פשטות, פשטות. ואנחנו איתכם כל הזמן לוחשים לכם את המידע הזה, וכולם יודעים אותו, כולם יודעים, אין פה שום דבר חדש שסורן אומר, כלום. השאלה שנשאלת היא, האם אתם מספיק אמיצים להתחיל להתנהל במידע הידוע מראש הזה, ולהתחיל להתייחס אל החיים כמו שהם, בסך הכל חיים. עוד גלגול שיכול לעבור מהר מאוד, בהרגשה לא כל כך טובה, או רעה מאוד, עם חבירה לאגו וכו וכו, או גלגול אחד מושלם של עושר. לא מושלם, אי אפשר להיות מושלם של עושר. סורן יסביר על זה עוד מעט, אבל בכל מקרה, חוויית עושר בגלגול. למה להעביר עוד גלגול של סבל? אתם רוצים לצאת מהעולם הפיזי הזה, להשתחרר ממנו החוצה? אז זה התהליך עצמו, וכאן סורן יגיד, סורן כאשר הפך להיות ישות, בסופו של דבר, מה שגרם לו להיות ישות שהוא חווה את העולם הפיזי, אז זה עם כל הקשיים והבלגן והשטויות והמאבקים והמתיחות והאגו שנפגע וכל הדבר הזה הפך להיות בשבילו בית. הוא נהנה מהעולם הפיזי. מה זה אומר? הוא נהנה מחוויית השיפור על ידי התמודדות וניצחונות על פחדים. הוא נהנה מחוויית הניצחון שהיה והרגיעה. ונהנה מהנפילה שתמיד מגיעה אחר כך שוב. נהנה מהנפילה ואמר, או, נפלתי. הנה הפחד נמצא החדש. יש איפה לעבוד. קדימה לעבודה. נפחד ננצח את הפחד הזה ונתעמק בו ונבכה אותו כמה שצריך, כי נורא חשוב לבכות את הפחד שהיה תקוע בכם כבר לפני מתחילת הדרך שלכם. זאת אומרת, אתם, ככל שאתם לומדים את פעימת הלב ששייכת לעולם הפיזי הזה, שהכוונה היא התמודדות, לאחר מכן ניצחון, התאזנות ואושר ורגיעה וקריסה נוספת, ושוב התמודדות, ניצחון, עושר, רגיעה, ושוב קריסה. כשאתם לומדים את החוק הפשוט הזה, וכבר לא מפחדים ממנו, כי אתם כבר יודעים, אתם לא הייתם מבטרים על שום קריסה שלכם. יש פה מישהו שהיה מבטר על חוויית קריסה שהוא חווה בעבר? מה פתאום? כי איך הייתם יכולים להיות חזקים, יפים, מוצלחים, אם לא הייתם נופלים בעבר? אותו דבר גם בהקשר למה שיבוא בהמשך. למה לפחד מזה? תלמדו את הדרך שלכם להתמודד עם הפעימת לב הזאת. ואז אתם תראו איך שיום אחד אתם כבר לא תפחדו מליפול. ולא תפחדו מלהתמודד עם הפחדים שלכם. ואז החיים הפיזיים מתחילים להיות מעדן והם מתחילים להיות בית. ויודעים עכשיו אני צריך לקרוס ולבכות. אינני מפחד מהמועקה הרגשית הגדולה שיושבת בתוכי. כי וכאן סורן חייב להסביר, אם מדברים על המועקות הרגשיות. המועקות הרגשיות שאתם חווים, תמיד היו איתכם. תמיד אומרים לסורן, אני מפחד מזוגיות, כי בגלגול הקודם חוויתי זוגיות כזאת וכזאת. או אני מפחד מלהיחשל, כי בגלגול הקודם חוויתי. זה נכון. אבל פחד שנמצא בתוככם מתחיל מהמרחק מאי פעם, הוא תמיד היה בתוככם. זה לא שהוא התחיל בגלגול הקודם, ממש לא.
הוא תמיד היה, ולאט לאט גילפתם פחד פה, וגילפתם פחד שם, והנה אתם נשמות שמתמודדות עם הגרעין, עם הפחד מפגיעות, עם הפחד מכישלון, עם הפחד מאובדן שליטה, גרעין, כולכם סביב זה, איזה נשמות נפלאות אתם. אתם אמורים להיות מאוד מאושרים עם התובנות שאליהם הגעתם, עם היכולות שאתם עכשיו מתמודדים איתם. ובמקום זה, רוב הזמן, אתם עדיין עסוקים בשאלות פריפריות, כאילו של החיים האלו בכלל יש חשיבות כלשהי. החשיבות היחידה היא איך אתם משתמשים בהם לשיפור ההרגשה, איך אתם משתמשים בעולם הפיזי בשביל לחוות סוף סוף את העולם הפיזי כבית. ולא לברוח לעולם הרוחני, כי הוא כבר בית קיים, אתם תחזרו אליו מהר מאוד, צורה מבטיח, גם אם זה ייקח 120 שנה, ויש פה אנשים שיחיו עוד יותר מזה, עדיין אתם תחזרו, הביתה מהר מאוד, תסתכלו, נולדתם לפני רגע, הגלגול עוד מעט נגמר, אתם לא רואים? 25, 30, 100, 120, גם 200 שנה זה עובר מאוד מהר. למה לבזבז את הזמן? כל רגע קיים, יש פתרון רגשי. בכל רגע קיים יש אקט אקטיבי שאותו אתם יכולים או יכולות לעשות בשביל שיפור ההרגשה. בכל רגע קיים האלוהים מסדרת לכם את המצע הנוח ביותר לעבודה. כל דבר שמגיע לחייכם בכל שנייה הוא הדבר שבו אתם צריכים להתעסק. אז אל תשאלו מה אני צריך לעשות בשביל להגיע לתחושת בית. לא, יהיו עסוקים בקיים, שוב ושוב ושוב. ניצחונות על פחדים, זה הדרך הכי טובה, זה לא רק לבכות את הפחד, שזה מאוד מאוד חשוב, כי חייבים להוציא את הפחד העתיק הזה ממכם. הדרך הטובה ביותר היא להתמודד מולו ברמה האקטיבית. ולא משנה כמה אתם יכולים להגיד לעצמכם שאתם מוצלחים ומגיע לכם, עד שאתם תפעלו בצורה שתוכיח לכם בהתאם את האמת הזאת, לא תקבלו את המתנה, כי לא תרשו לעצמכם. אז אדם יכול להגיד, אני עובד טוב ומגיע לי ומגיע לי, כל עוד הוא מרגיש שהוא לא עובד טוב, מסיבה כלשהי. אולי הוא עצלן מדי, אולי הוא עובד יותר מדי קשה, אולי הוא לא מדויק עם האנשים בעבודה, אולי הוא לא מקצועי מספיק. כל עוד הוא מרגיש הרגשת אשמה מסיבה כלשהי, היקום לא ייתן לו את האישור, שלרוב זה אישור כלכלי, שבו הוא יכול להגיד, הנה מגיע לי. עד שהאדם עצמו לא מרגיש שמגיע לו, הוא לא מקבל את מה שמגיע לו. עד שהאדם עצמו לא מרגיש בבית במקום קיים, על ידי הרפאיה מהעתיד, על ידי התמסרות לקיים ופתרון של בעיות, וגם מדיטציה כשצריך, וגם הבעיה רגשית כי זה מאוד חשוב, עד שאדם לא עושה את הפעולה המדויקת מול הסיטואציה שמולה הוא עומד, היקום, אלוהים בעצמה, לא תהיה יכולה להעניק לכם את המתנות שאותם אתם רוצים, וכאן סורן חשוב לו לומר, אלוהים רוצה לתת לכם הכל. מגיע לכם הכל. כל דבר שעולה בדעתכם, מגיע לכם אותו. אין שום סיבה למה בעולם הזה אתם לא תקבלו הכל. אך אדם שחושב שרק כאשר הבית סביבו ייבנה, הוא ירגיש בבית, לא יקבל בית מסביבו. רק אדם שמרגיש בבית ללא הבית, מקבל את הבית. לכן העבודה שלכם היא פנימית, היא בדיקתית, כל רגע קיים. והאגו יגיד, או, זה יותר מדי, אני לא יכול לעשות דבר כזה. אתם יכולים, אתם תעשו את זה אם תרצו או לא, ואם לא בגלגול הנוכחי אז בגלגול הבא, ואם לא אחרי הגלגול הבא אז בגלגול שאחרי, ואחרי ואחרי ואחרי, ודי. מספיק. אתם מספיק מודעים, מספיק חזקים. באתם לעולם הזה בשביל ללמוד להיות מאושרים. יהיו עסוקים בזה. ובדקו את עצמכם כל רגע קיים בשביל לראות מהו הדבר הבא שאותו אני צריך לעשות בשביל לחוות חוויה טובה אל מול הסיטואציה הנוכחית שבה אינני מרגיש בבית. ולהכל יש פתרון. והפתרונות תמיד יגיעו. אם זה מידע של אנשים שסביבכם, אם זה אנחנו הישויות שנגיד לכם, כי ברגע שאדם מכוונן על מטרה מדויקת ולא מטרות האגו, הישויות נמצאות והתקשור מגיע בדרך הרבה יותר מהירה.
ואם זאת אלוהים בעצמה, שבכל רגע קיים, תביא את הסיטואציה הבאה הנכונה, בשביל ההתמודדות הבאה. בשביל הניצחון על הפחד הבא. הכל מדויק. אין סיבה להאשים אף אחד חיצוני אליכם. כל מה שקורה בחייכם נמצא אך ורק מהרגע שבו אתם נמצאים. אז אדם יכול להגיד, האיש הזה מפריע לי, לא. אתם מרגישים רע. האיש הזה מיוצר מתוככם ומביע את ההרגשה הרעה שבה אתם נמצאים. היקום לא קיים, הוא מיוצר כל שנייה מהרגע שבו אתם נמצאים. ואם יש לכם בבית איש שמטריד אתכם, נשים יקרות, זה אומר שאתם עדיין מושפעות מאותו אדם, ואמורות למצוא את הדרך לאהוב אותו, אבל לא להיות מושפעות מהאנרגיה הנמוכה שלו. ואם הילד הזה מפריע לכם, הורים יקרים, מדאיג אתכם, עליכם למצוא את הדרך להיות מאוזנים אליו, ולא להאשים אותו בבעיות ובחוסר הזמן שיש לכם בחייכם. ואם העבודה הזאת מטרידה אתכם, עליכם למצוא את הדרך לא להיות מוטרדים ממנה. אם זה אומר ליהנות בה למרות שהאגו צועק לא, אם ישאר בעבודה הזאת לעולם לא יתפתח, אז ליהנות בה ולבחור להתמסר עד הסוף. או אם זה אומר שאתם כבר נהנים בה ומרגישים שהיא כבר לא ממלאה אתכם, להיות מספיק אמיצים ולעצור את העבודה ולהתקדם לאחרת. או אם הגעתם למצב שבו אין לכם ברירה אלא לבחור בחירות ולהתמודד, ואתם קפואים אל מול הפחד, כי אתם לא יודעים איזה בחירה לעשות, למצוא את הפתרון שאותו הוא יגרום לכם להרגשה טובה יותר. וכאן סורל חייב להגיד, אם מדברים על הנושא הזה, כי זה רלוונטי לכולם, אין פתרון אחד. תמיד שואלים את סורל, האם לבחור באחת, בשתיים או בשלוש, זה לא הנושא בכלל. אם תבחרו באחד מהם, תתמסרו אליו עד הסוף, הדלתות כבר ייפתחו גם ככה אל הדבר הבא. אז אל תשאלו מה הפתרון, מה הבחירה הנכונה. תבחרו. כי רק אדם שבוחר מרגיש טוב בליבו, בנפשו. אדם שנמצא רגל פה, רגל שם, האנרגיה שלו מרוחה על כל האזור. והוא ירגיש רע. יהיו בבחירה. יהיו בהתמסרות. אלו הם סך הכל חיים. הם יעברו מאוד מהר גם ככה. הרשו לעצמכם ליהנות, לגדול, להתפתח. ואנחנו פה נהיה איתכם בכל שלב, רק תקראו לנו. ביחרו את המטרה הכל כך מדויקת של מציאת הבית בתוככם. וכאן, אחרי כמה ימים של מסיבה איתנו הישויות ועם עצמכם, אתם הנפלאים, אתם מרגישים קרובים לבית בתוך עצמכם. תיקחו את האנרגיה הזאת. השליחו אותה על היום יום. בחרו לאהוב, ליצור, לעשות, לקרוא קצת כשאפשר. טלוויזיה, אפשר גם, בסדר. אבל בעיקר לפעול. תאכלו את החיים. אחרי העולם הפיזי הזה, אין יותר מדי מה לאכול בצורה פיזית. צורה לפעמים מתגעגע לזה. תאכלו, תשתו, תרקדו, תנצחו. תאהבו. אתם כל כך מפחדים לאהוב. מה יקרה? תיפגעו, תתמודדו. אתם בזוגיות. תאהבו כמו שלא חלמתם ולא העזתם לאהוב. אבל אם אני אוהב יותר מדי, אני אפגע יותר. תתמודדו עם הפגיעות. אם זה מה שאתם צריכים להתמודד בשביל לחוות בית בעולם הפיזי, תתמודדו עם הפגיעות. מה זה משנה? מה יבוא? הניחו לשאלות של העתיד. ואלוהים תתגלה לכם בהווה. השתמשו במגרש שאתם יוצרים סביבכם, ותתפתחו אל עבר הבית שאליו חלמתם להגיע תמיד, ושם כבר הכל יגיע אליכם, כלכלית, בריאותית, זוגית, משפחתית. בסופו של דבר, זה מה שחשוב. כל השאר לא קיים כרגע. לכן בוא נניח לו. מצוין. סורן עכשיו רוצה שאתם תתחילו לשאול שאלות, ולשאול ולא לפחד לשאול את השאלות האלו. אנחנו מאוד נשמח לענות לכם.
כן, בבקשה, בבקשה. וחוץ מזה, מי שמרגיש שיש לו התכווצויות אנרגטיות ליושב ככה, לדוגמה, אנחנו לא יכולים להעביר לכם אנרגיה ככה. מי שיושב עם פיצול על הרגליים, לדוגמה, גם נמצא במקום של התגוננות אנרגטית. תפתחו, יש כאן הרבה מאוד ישויות שבאו להעניק לכם, וכולנו רוצים להעניק לכם. אז לנשום עמוק, תמיד חשוב לנשום ולהיזכר בזה, גם ביום יום. וקדימה, שאלות, סוואנס, אני אשמח לענות. כן, בבקשה, לומר את השם גם חזק. כן. אני אשמח לדעת מה אני יכולה לעשות להיות מאושרת יותר. מה יכולה לעשות להיות מאושרת יותר? כן. או לא לעשות. כן, כן, כן. מה אפשר לעשות בשביל להיות מאושרת? רבות הנשים שנמצאות באלמנט תמידי של דאגה וחרדה. האלמנט של הדאגה וחרדה זה דבר שסורן חשוב מאוד לדבר עליו, כי נשים שאתם באמת דוגמת האלה, ואתם צריכות להוביל את העולם החדש עם היכולת הרגשית שלכם ועם העוצמה שמגיעה מתוככם, כי הגברים עבודים, נתנו להם 20,000 שנה, תראו מה קרה לעולם, ניתן להם עוד 100 שנה, לא יהיה עולם. לכן סורן ממליץ מאוד, לכן נשים יקרות, לקחת את עצמכם בידיים, לנשום עמוק ולהבין, הכל בסדר, אני אישה, אני משוגע, וככה אמורים לחיות את החיים. ומי שלא יכול להכיל אותי, שילך מפה. גבר היחידי שיכול להתמודד איתי, הוא יהיה הגבר עצמו. נשים יקרות, העוצמה הרגשית שלכם מבעיתה אתכם. עשרות אלפי שנים של הקטנה גברית גרמה לכם לפחד מעצמכם, מהיופי שאתם רוצות לבטא, מהרגשות הקשים שאתם מרגישות צורך להקיא כל הזמן, מהבעה הנתינתית שאותן אתם רוצות להביע. רוב הסיבות קשורות לרגשות עוצמתיות מאוד אצל נשים שכאלו. הקלה מאוד גדולה תהיה אם אתן תחליטו להתמודד עם העוצמה הרגשית, וזאת אומרת ללמוד לאבד שליטה איתה. גדלתם בגישה גברית שלבכות זה רע, לא נכון. אדם שלא בוכה לא יהיה מאוזן. גדלתם בגישה גברית שאם אתם תבואו ותביעו אהבה עד הסוף, אז הגבר לא ירצה בכם. גם זה לא נכון. יהיו אתן. ואם אתן מפחדות מזה, פשוט תנסו שוב לבכות כשצריך, להביע את כל הכאב שרוצה לצאת החוצה, ולהיות יפות כמה שבא לכם. זה השינוי האנרגטי שכל אישה צריכה לעשות. ההחלטה להיות היא עצמה. ברור, ידנה. בהצלחה, בהצלחה לה. כן, כן, בבקשה, כן. כן, הילדה מרחוק. לומר את השם חזק. חזק יותר, חזק יותר. איך להפסיק לפחד מהפחד? איך להפסיק? זה שאלות נפלאות. רגע, איך? השאלה הייתה, השם? פרידה. השאלה שפרידה שאלה היא איך להפסיק לפחד מהפחד. המטרה הגדולה ביותר שאתם צריכים להיות מכווננים אליה, היא המטרה הזאת, של להפסיק לפחד מהפחד. אדם שמפחד מהפחד, זה אומר שהוא לא פחד מספיק. נקודה. וכן, אסורן יסביר בדיוק למה. הפחד עצמו מעיד על כך שאתם נמצאים בפחד רגשי כלשהו. הוא לא פיזי. אתם מפחדים מי להיפגע. ולכן נמנעים מאהבה. אתם מפחדים מי להיחשל, ולכן נמנעים מהכישלון. הדרך היחידה ללמוד את עצמכם בתוך המערך הזה, הוא להיות מספיק אמיצים לבחור בחירות, ולהתמודד עם הרגשות שמהם אתם מפחדים. אדם שמפחד להיפגע, כמובן שלא יבחר לי למצוא את אהבת חייו, או שימצא את אהבת חייו, ועדיין לא תגשים את עצמה עד הסוף. אדם שמפחד להיפגע, יהיה חייב להיפגע עוד קצת. כנראה אתם נמנעים מזה. אז תפגעו, מה יקרה? תבכו, תתרסקו. זאת חוויה נפלאה להתרסק. ותעמדו ותצעקו לשמיים. זאת חוויה מופלאה, כי שם מקבלים את כל האור. ותתמודדו ביום יום עד שהרגש עצמו יעבור עיבוד שלם. ואתם תוכלו להגיד, הנה, נפגעתי.
התמודדתי, עבר תהליך מאוד לא פשוט של פגיעות, בכיתי, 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 ולא נמנעתי מהבכי, כי זה מה שגורם לאבל להיות כל כך ארוך. אנשים נמנעים מלהביע את הרגש כולו החוצה, ואדם שבוכה בצורה מלאה נפטר ממינון מאוד גדול של רגש בזמן קצר. ולעומת זאת גם פעלתי, ידעתי לבכות כשצריך, לעשות כשצריך, התגברתי על פחדים והתקדמתי, יש איזשהו מהלך לעשות, יש כאן מסע קטן לעשות עם הנפילה הזאת. המסע הזה, אם תזכרו במסעות שאותם עשיתם בעבר אל מול רגשות שאיתם התמודדתם בעבר, המסע הזה בסופו של דבר אתם יוצאים ממנו מנצחים, מנצחים גדולים. ואז מה שנפלא, שהפחד שאותו פחדתם ממנו פעם הוא כבר לא קיים, והוא לא קיים באמת. סורן כאן מבקש ממכם להבין, אם ניצחתם פחד בגלגול, אתם לא תצטרכו להתמודד איתו יותר אף פעם. זה היופי של המסע הנשמתי. זה לא שאם פחדתם מלהיפגע וניצחתם את הפחד מהפגיעות, אז זה יחזור שוב באותה עוצמה. ממש לא. זה יחזור בשביל שאתם תצטרכו להשתמש בכלים והתודעתיים שבהם השתמשתם במסע או האקטיביים. אבל וחוץ מזה, הפחד עצמו לא יחזור שוב. לנצח. לא לגלגול הנוכחי. לנצח. אז רק כאשר אתם לומדים את עצמכם מתמודדים עם פחד, ורק כאשר אתם לומדים את עצמכם מתמודדים אל מול הדבר שממנו פחדתם באמת, שם אתם מקבלים את הכלים החשובים ביותר, ואינכם מפחדים יותר מהפחד עצמו. זה חלק מהחיים, וזה סך הכל חיים. אז מה יקרה? אז תיפגעו, אז יכאב לכם, אז תמותו, תמותו! מה קרה? כמה פעמים כבר מתתם? הדרך היחידה לא לפחד מהפחד, זה לחיות את הפחד כשהוא מגיע, לא לפני, לבחור בחירות בתוכו, ולהראות וללמוד את המסלול של ההתחלה שלו, ההתמודדות מלו, מולו והיציאה החוצה. אדם שכבר לא מפחד מזה, לא מפחד מכלום. כן, בבקשה, בבקשה. אני רוצה לשאול, מה מהות הכאב הפיזי שאני חווה כרגע? הכאב הפיזי תמיד יש לו מקור רגשי. תמיד, כל כאב פיזי, כרגע או לא כרגע. בסופו של דבר, הכאב הפיזי שהוא חווה כרגע זה הנטל של האחריות שהוא צריך להתמודד איתה, שעכשיו הישות שלו עובדת עליו שהוא יצטרך לאסוף אנרגיה להתמודד עם זה. אחריות בגדילה והמון אלמנטים שהוא בקרוב יצטרך להתמודד. בהצלחה, וסורן מאמין שהכל יהיה בסדר. טוב? להתמודד. גבריות זה להחזיק משקל על הגב ולהגיד, למרות שהפחד הכי גדול, וכאן סורן אומר לכל הגברים, אוי ואבוי, אינני יכול להתמודד אל מול הסיטואציה. להתמודד, אני יכול. אני אתמודד, ואישה יקרה, הכל בסדר, אני כאן. משפט הגבריות הגדול ביותר, הכל בסדר, אני כאן. אמרו את זה, גם אם אתם לא מאמינים בזה, ומיד האנרגיה תבוא אליכם. תנסו. בבקשה, כן, כן. לומר בבקשה את השם ולשאול שאלות חזקות. כן. דליה. כן. כן, דליה. אני לא יודעת מה קורה לי כרגע, אבל... רגש למה שקורה לה כרגע. מאוד פשוט. אתם עכשיו נמצאים בנוכחות של הרבה ישויות. סורן הוא השליח, הוא מדבר, אומר דברים, עושה דבר, כן. סורן עבד קשה להגיע למצב כזה, כן, אבל יש פה הרבה מאוד ישויות שנמצאות איתכם. אחד, מחיבים לו בגב, שני, מרגיש מועקה בחזה, ויש פה נשים שצריכות לפרוץ בבכי גדול, כי יש כאן רגשות עתיקים שצריכות לצריכים לצאת החוצה, לאבד שליטה, לאבד שליטה, קצת, 10 דקות לחזור לחיים אחר כך, לאבד שליטה פעם ביום, לקרוס פעם ביום, נשים יקרות. תלמדו את הבכי הרגשי, אתם צריכות את זה, אתם חייבות את זה, זה הדרך היחידה להחזיק מעמד בעולם הפיזי. אתם צריכות ללמד את הגברים המסכנים שלכם. אם אתם לכם כואב, תחשבו מה איתם. תלמדו את אובדן השליטה הרגשי. ולתת את הדברים לצאת החוצה. אנחנו פה איתכם. בסדר, דניה? בבקשה, בבקשה. כן, כן. אתה אומר להם למצוא את הדרך... חזק, לומר חזק. השם גם. גלית. כן. אתה אומר למצוא את הדרך שלך, אבל אם אתה לא יודע מה הדרך שלך, אז לאן תלך? מצוין. השאלה הייתה, סורן, אתה אומר למצוא את הדרך שלך. אם אינך יודע מה הדרך שלך, לאן תלך? אתם אף פעם לא יודעים מה הדרך שלכם. מי שחושב שהוא יודע מה הדרך שלו, לא יודע.
ומי שבטוח שיודע בדיוק מה הוא הולך לעשות, הוא יגלה במהרה שהוא לא יודע שום דבר. אז בואו נתחיל מהעובדה הפשוטה. אתם לא יודעים כלום. וזה היופי במשחק. אתם לא יכולים לדעת מה יקרה בעתיד, וככל שאתם בטוחים ביותר שכך יקרה, כך אתם פחות יכולים לדעת, וסורן מבטיח את זה. לכן כל מה שנשאר לכם לעשות, אם אתם נמצאים ביער סבוך, עם שביל קטן בדרך, ואתם לא יודעים אפילו לאן הוא מוביל, אבל אין לכם ברירה ללכת בו, ללכת בשביל עצמו. ואם מגיעים להר, לא להסתכל עליו בפסגה, וללכת עם העיניים בפסגה, אתם תתגלגלו ותיפלו. צד אחרי צד, ימין ושמאל, נתינה, עשייה, אקטיביות, שגורמת לכם לחוש יותר טוב עם עצמכם, שינויים אקטיביים מרגע לרגע למען תחושה טובה יותר, והבעה רגשית, צד שמאל, ימין, שמאל. הדרך כבר תבוא לבד. לבחור אחד. אז הנה מגיעה השאלה סורן שהם שאלו קודם. אם יש מספר שבילים, מה לבחור? זה לא משנה. תבחרו כבר. אם לא תבחרו, כלום לא יגיע. אם תבחרו, האנרגיה תיפתח לבד. ואז הייעוד שלכם כבר יקרה. בכל מקרה, רק שתסיימו את הגלגול, תסתכלו אחורה ותגידו, זה היה הייעוד שלי. תוך כדי לא תדעו אף פעם מה הייעוד שלכם. כל מה שעליכם לעשות זה לבחור. הכל כבר יגיע לבד מתוך זה. וזאת הבטחה. כן, בבקשה. כן, השם. כן. שאלה טובה מאוד. איך אפשר לשמוע אותנו הישויות טוב יותר? להניח לזה. מי שינסה לשמוע אותנו לא יצליח. הדרך הטובה ביותר לשמוע אותנו היא להיות עסוקים באקטיביות שבה אתם צריכים להיות בעולם הפיזי. אדם שנמצא בנתינה והוא נוכח לחלוטין בנתינה טיפולית או ביצירה מסוימת או בפעולה מקצועית מסוימת, לא משנה מה, והוא נהנה בה, החיבור האינטואטיבי קורה באופן מיידי. הדרך הטובה ביותר להתחיל חיבור אינטואטיבי היא לגלות את הקרקע, ועם זאת לשאול את עצמכם האם הדבר שעלה מתוככם הוא אתם או לא. עכשיו, אם אתם שומעים משפט ומרגישים התרחבות אנרגטית, זה היה אנחנו. אם אתם שומעים משפט ולא מגיע שום תוצר אנרגטי מתוך זה, לרוב זה הפחד או גם התכווצות. אם אתם מרגישים משהו שהוא מהווה התרחבות ולאחר מכן התכווצות, זה היה אנחנו. ההרגשה ההתרחבותית הזאת היא הרגשת הסימן, הוי הגדול, שאתם שמעתם משהו שממעבר. כל אחד חווה את זה אחרת מאוד, אך אתם יכולים לפקוח עיניים אנרגטיות על המקום שבו אתם נמצאים ולהתחיל ללמוד את זה. מעבר לזה, לא לעשות שום דבר, רק בשלב שהעולם, היקום, האלוהים, מביאה לכם אלמנט, תיקחו אותו בידיים. ההתמסרות עם אלוהים היא פשוטה. אתם חווים דברים, מתקדמים בקיים, מתנות מגיעות, ואתם לא חושבים פעמיים. לוקחים את מה שמגיע. ועוד פעם מתמודדים, חווים דברים, מתנה מגיעה, לוקחים את מה שמגיע. זאת הדרך לחיות בעולם הפיזי. בסדר, ילדה? מצוין, מצוין. כן, כן. נשים יקרות, כן, כן. כן, אותה, מה שלומה? כן, בסדר, שמח. חזק לשמוע. מתי קושי במקום העבודה? צריך להוביל להתמסרות, או לכל להתמסר, כמו שאמרת? כן. ומתי זה מין סוג של בעיטה? החוצה ממקום העבודה. מצוין. מתי קושי במקום העבודה דורש התמסרות או שינוי? תמיד כשיש קושי במקום קיים, הדרך הראשונה זה התמסרות. אם התמסרתם ונהניתם וניצחתם ואתם מרגישים טוב במקום העבודה, תישארו שם. אם אתם כבר מאושרים ומגיע אפשרות לשינוי, תבחרו את האפשרות לשינוי. אם אתם מרגישים לא טוב במקום קיים, אל תרוצו לשנות. תבחרו קודם כל להרגיש טוב בו, ואז תראו מה אלוהים מכינה לכם. אל תבחרו כל הזמן את השינויים. באופן כללי, קשה לכם בזוגיות, נתמסרו פנימה, תפתרו את הפחד שעולה, קשה לכם מפחד פנימי. לאחר מכן, אם באמת אתם לא נשמות מתאימות, אלוהים כבר תעשה את הפרידה לבד בצורה הכי קלה בעולם, צורה מבטיח. אבל אם אתם לא יודעים אם להישאר או לא, כנראה אתם צריכים אפילו להישאר עוד יותר בפנים.
תישארו עוד בפנים, התשובה כבר תבוא לבד. וכך זה בכל תחום, בכל תחום. עליכם להרגיש טוב במקום קיים, לפני שאתם בוחרים לעזוב אותו, ולא משנה מה התחום. אם אתם בוחרים לברוח ממקום שאתם לא מרגישים בו טוב, כנראה אתם עושים את אותו מהלך שכבר עשיתם בגלגולים הקודמים. בסדר? מצוי מאוד פשוט, חיים מאוד מאוד פשוטים. כן, כן, ידע, כן. לומר את השם. כן, תמר. דיברת קודם על פעולה מדויקת, ומחשת כיבוץ זמן רב בגוף, אתה אישות רוחנית, ומדבר הרבה על הגוף הפיזי. נכון. האם זה יכול להיות לא כל הזמן תהליך, אלא איזושהי פעולה מדויקת, שתשחרר, והאם זה רק ברמה רוחנית רגשית, או גם לרמה של פיזיות, רפואה, כמובן, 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 כמובן. פעולת דיוק היא פעולה שתמיד מגיעה מתוך מקום מנגנון רגשי מסוים, כן? זאת אומרת שאם אדם חש קיבוץ פיזי, זאת אומרת מחלה, כמובן שיהיה גם פתרון. לפעמים זה יהיה פתרון קונבנציונלי, פתרון לא קונבנציונלי. זאת אומרת, אני יכול להגיד באופן כמעט מוחלט, אדם שלא אוהב רפואה לא קונבנציונלית, שילך לרפואה לא קונבנציונלית. אדם שלא אוהב רפואה קונבנציונלית, זאת אומרת, וזהו איפה האגו נמצא. לרוב זה דרך שניהם, זה ברמה פיזית. עכשיו, ברמה רגשית, לרוב, כשיש מועקה גדולה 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 שכבר משתגעים ממנה, מדובר על תנועה פשוטה, וזה משתחרר. בסדר? זה הסממן הכי טוב. אם אתם מתפוצצים עוד רגע ומשתגעים, אז זה אומר שיש תנועה אחת, והכל הולך להשתחרר עוד מעט. טוב ילדה, מצוין, בהצלחה. כן, כן. עוד שאלות, עוד שאלות. בבקשה, בבקשה. כן. חזק יותר פיני, בבקשה. כן. כן. אז זו שאלה רחבה, סורן יענה עליה בצורה כמה שאפשר. כן, השאלה היא פשוטה, איך, זאת אומרת, הוא אמר, נצא מהתבוננות על עצמנו, נסתכל רחב יותר, העולם הזה מתחרפן, העולם הזה עורג אחד את השני, העולם הזה משתגע לכל כיוון, מה קורה בעולם הפיזי, למה כולם נלחמים בכולם? אז דבר ראשון, תמיד כולם נלחמו בכולם, באופן יחסי לעולם העתיק, הסיטואציה היא שנלחמים פחות מאשר בעבר, מה שבטוח שהתקשורת ממלא הרבה יותר את האינפורמציה, וזה נפלא, זה נפלא וסורה, אני אסביר על זה עוד מעט. מה שקורה בתוככם, בגוף הפיזי האנרגטי שלכם הרגשי, קורה גם בעולם הפיזי. האלוהות נמצאת במלחמת האגו אל מול הדיוק, מאוד פשוט. וכרגע, בתקופה כל כך מהירה, נוצרות מחנות שכאלו של אגו טהור, קיצוני מיין כמור, עם הרבה מאוד הדגשים שבעבר הרבה אנשים האמינו בהם, בעיקר פחד מנשיות, הניסיון לשלוט על ידי פחד, רצונות להכאיב לאחרים, הסיפוק מתוך הכאב שהם מיוצר לאחר, זה גוף מאוד מאוד ברור אנרגטי שנוצר בצד אחד, והצד השני זה הגוף שאפשר להגיד באופן יחסי יותר מדויק, המאבקים האלו הם מאבקים שקורים בתוככם וכך הם גם קורים בחוץ. לכן סורן יכול להגיד, ככל שאתם מתקדמים עם עצמכם, כך אתם פותרים גם את הדילמה החיצונית. ככל שיהיו יותר אנשים מאושרים בעולם הזה, כך פחות תלכו על אחרי המידע האגואיסטי העתיק, וכך השינוי יהיה גדול יותר. סורן יגיד עוד מילה אחת, הדבר שכל כך נפלא בתקופה הזאת, זה שאלוהים נתנה לכם את המתנה הטכנולוגית הגדולה ביותר, והיא לא, והרבה אנשים שואלים מדוע עכשיו אנחנו לא מטיילים ביקום בכוכבים, ומדוע אין לנו מכונית שנוסעת באוויר, או כל מיני כאלה דברים, לא. יש לכם תקשורת, יש לכם מחשב, יש לכם אינטרנט, בגלל שעכשיו, בתקופה הזאת, האינטרנט שלכם יכול לגרום לאדם פה לדעת מה קורה בצד השני של העולם, וכל המידע מגיע אל מול העיניים, ולכן לא צריך יותר מ-10, 20, 30 מתים בשביל לגרום להמולה תודעתית בעולם כולו. לכן יש מהרבה בחינות צמצום, מהרבה בחינות מאשר בעבר, צמצום בהיקף הקושי המלחמתי, למרות שיש סיטואציות נוראיות עדיין. סורן לא אומר שלא, אך עם זאת התודעה העולמית חייבת להתמודד, וסורן יכול להבטיח לכם, אנחנו לא כל כך פסימיים. הדברים מתקדמים מאוד יפה דווקא.
קשה מאוד לראות נשמות שסובלות, אך בסופו של דבר נשמה שסובלת בחרה לעבור חוויה בעולם הפיזי גם כן. אנחנו יכולים לנסות לעזור, אבל בסופו של דבר זה גם לא אחריותכם בהכרח. מי שמרגיש שעושה לו טוב ללכת ולשנות את העולם בעזרת, איך אומרים, הפגנות, או לכתוב ספרים, שיעשה את זה. מי שמרגיש לו טוב לשפר את עצמו באופן אישי, שיעשה את זה באותה מידה עושה טוב. הרגש שלכם המאוזן ייצור בהתאם מציאות בעולם הפוליטי וגם החברתי. בסדר? מצוין, שאלות נפלאות. כן, בבקשה. איריס. כן. כן. אני באופן אישי ניסיתי... חזק, איריס, בבקשה. אני באופן אישי ניסיתי כל מיני שיטות, כן. וגם על עצמי וגם לטפל באחרים. כן. והחוויה האישית שלי היא של המון ספקות על, על האפקטיביות של חוויה הרגשית. של העבודה הרגשית, מצוין. שדברים כביכול נפתרים, אבל אז הם מצוין, מצוין, שאלה נפלאה. נכון, העבודה הרגשית כטיפול היא לא מספקת, אף פעם. הדבר היחידי שיכול לספק זה שילוב בין עבודה רגשית להתנהלות והתקדמות בעולם הפיזי. עבודה רגשית היא חשובה, זאת אומרת, אדם שמפחד מלהיפגע מזוגיות, זה טוב מאוד שהוא מביע את הרגשות ומביע את כל האלמנטים הרגשיים שנמצאים בתוך זה, אך אם הוא לא יעבוד על עצמו ברמה פיזית, יכיר נשים, יתמודד אל מול הפחד עצמו, ייפגע, יתמודד, יואב, יפתח את יכולת האהבה האקטיבית, לא תבוא שלמות בהתקדמות טיפולית. אז רגע, אז ברגע שעושים צעדים, כן. וגם יש את העניין הזה של כל מיני... מחלות או תגובות פיזיולוגיות של הגוף. כן. גם זאת מערבולת שהיא נכנסת בהמשך לעבודה הרגשית. נכון. וצריכה לצאת. נכנס, זאת אומרת... זה לא נכנס, זה היה בפנים. עבודה רגשית מספקת, תוציא את המערבולת הזאת החוצה, מה שבטוח שאם אדם יחווה את הרגש יותר ויותר קרוב ולא יתמודד ברמה אקטיבית בעולם הפיזי, אז ייצור קונפליקט אנרגטי שייצור גם בעיה פיזית. לכן פעולה רגשית היא ללא אחריות אם האדם לא לוקח על עצמו אחריות גם ברמה אקטיבית ומשתמש בעולם הפיזי להשתפרות גם כן. ברור? מצוין, שאלה נפלאה. עוד שאלות כאלו, עוד, כן, כן. כן, לומר חזק, ואת השם גם. סיגל. כן, סיגל. אם יש אהבה גדולה, אבל בפנים יושב איזשהו קונפליקט שהוא כמו זה ענן. כן. שגורם לפחד ולמקום של להרגיש שלא בבית, כן, שאני כן. לא בבית. אבל יש אהבה גדולה. מה עושים לדבר הזה? שכאילו גם שתי האפשרויות שלה ללכת או להישאר, וכאילו שתיהם לראות באיזשהו מקום, זה נכון וזה נכון. אז תמיד כשיש קונפליקט בזוגיות ויש משהו שמפריע בתוך הזוגיות, הבחירה הנכונה היא להתמסר. אדם שלא מסונכרן איתכם בתוך הזוגיות, לדוגמה, אתם נמצאים בזוגיות והאישה יודעת לאהוב בצורה מסוימת, הגבר לא יודע להביע את האהבה, אולי הפוך, זה יכול להיות גם וגם, כן? אז הסיטואציה, הקונפליקט הזה חייב להיפטר איכשהו. אז האישה שתבחר לאהוב כמו שהיא רוצה לאהוב, תגרום לגבר להתמודד אל מול הפחדים שלו, יש סיכוי שאז הוא יברח. מצוין שיברח. שיברח מהר, מהר, מהר. למה לבזבז את הזמן עם גבר שמפחד לאהוב? שיבוא הגבר הבא שיודע לאהוב. ואם אתם בוחרות לאהוב ואתם חוששות מכך שזה ייגמר, אז לא לדאוג, הפרידה, המהלך הרגשי שיקרה מתוך זה, ינצח את הפחד עצמו. העיקר לא להישאר רגל פה, רגל שם, בסיטואציה זוגית שכזאת. לכן סורן אומר, עוד פעם, אם אתם בזוגיות, ואינכם יודעים מה לעשות, יתמסרו פנימה, או תאהבו כמה שאתן רוצות או רוצים. שם תוכלו לדעת איך מגיב הגבר, או איך מגיבה האישה. אם הגבר מגיב בהתמסרות, גם כן, בהתקדמות, בהשתפרות, זכיתם בגבר. אם לא, הבא בתור. ברור ילדה, מצוין. כן, כן, בבקשה, עוד מעט צורה נשקה. קוראים לי גיא. חזק, חזק. קוראים לי גיא, ואני אשמח לקבל מסורן משהו אישי. אז שיבוא אחר כך אל סורן, בסדר? לא, עכשיו אם אתה יכול להגיד לי איך אני יכול לעשות את עצמי יותר מאושר זה סורן רוצה שיבוא אליו אחר כך, יכול להגיד לו עכשיו שמדובר על בחירות מאוד מאוד אקטיביות. מאוד מאוד אקטיביות שהוא צריך לעשות. הוא בשל ומוכן, סורן מכיר אותו כבר שנים, עכשיו הוא בשל ומוכן מאוד, הגיע הזמן לעשות פעולות. לבוא על סורן אחר כך. כן. כן. אמרת שבכל
לשאול את עצמך מה אני יכול לעשות כדי להיות... רק חזק, לא שומעים. אמרת שבכל רגע נתון, בהתחלה, צריך לשאול את עצמך מה אני צריך לעשות כדי להרגיש מאושר באותו רגע. נכון. איך זה מסתדר עם מה שהיא שאלה אותך, אמרה לך לא טוב לי בעבודה, אתה אומר לה תהיי שם? אם את ברור לך שהתשובה היא לא להיות שם, אז למה לא... מצוין, זה תלוי מאוד. סורן אומר דבר מאוד פשוט. אדם שלא יודע לאן ללכת, צריך לבחור להיות בפנים. אם אתם כבר מרגישים בטוב בעבודה, כיף לכם והכל, אבל זה משעמם. זה כבר מלמלו, זה לא נותן לכם את הסיפוק שאותו אתם רציתם, אתם נוכחים שם בפנים ולא מרגישים טוב, יהיו אמיצים ובחרו בחירה להתקדם קדימה. ברוב המקרים, אדם שחווה חוויה כזאת, האפשרות כבר מגיעה אליו. היא כבר מגיעה אליו. זה כל היופי בעניין. לכן, אם אין אפשרות, כנראה אתם עדיין לא נהנים כמו שאתם צריכים ליהנות במסגרת הקיימת. האפשרות תבוא לבד, זאת האחריות של אלוהים. זאת אומרת, ההתמסרות היא רק כשאתה עוד לא בטוח? ההתמסרות היא כשאתם לא בטוחים וכשאתם כן בטוחים. תמיד להתמסר. ההתמסרות צריכה תמיד להיות מלאה. האפשרות שתבוא תגיע לבד, תסמכו על האלה. היא יודעת מה היא עושה, היא יצרה אתכם עכשיו, כל שנייה שעוברת היא יוצרת אתכם. היא יודעת טוב מאוד מה היא עושה, אם היא יכולה ליצור את היקום כולו במאית שנייה אחת, תאמינו לסורן וגם לאלה שהיא יודעת בדיוק מה להביא לכם בהמשך הדרך, שיהיה מדויק ויביא לכם אושר, בסדר? יהיו עסוקים ביקום עצמו. מצוין. זאת אומרת, לא להסיק את עצמי בכלל בשאלה, זה יפתח? סורן לא רואה מי מדבר, מי מדבר? כן, שלום, ידע השם בבקשה. אורית, כן, כן, כן. כמובן, מה אתם מעסיקים את עצמכם בשאלות? כל החיים אתם מעסיקים את עצמכם בשאלות. הולכים ברחוב, אנחנו רואים אנשים מתים חיים זומבים. הולכים ברחוב, מודאגים ממה יהיה ואיך יהיה. הרחוב קיים, יש מכוניות מעניינות, לא כל כך טובות, אבל מעניינות. יש אנשים יפים, הסתכלו עליהם, תלכו לעבודה, עזבו את העתיד, תנשמו עמוק, תהיו פה ועכשיו. תמיד זאת התשובה. לא צריך להתפתל יותר מדי, ואתם גם יודעים את זה. אתם יודעים את זה טוב מאוד, כי שם אתם מרגישים בטוב. אלוהים יודעת מה היא עושה. בסדר? כן, כן, בבקשה, השם חזק. כן, ענתי, שם יפה. בסדר. מה ענתי צריכה לעשות בשביל למצוא אהבה? בסדר. עכשיו, להזמין אותה זה נחמד, זה תלוי במלצר אם הוא יגיע או לא, נכון? אז להזמין זה נחמד, אבל זה לא תמיד פותר את הסיפור. אהבה, בלי ספק, צריך לרצות בה מאוד. כאשר אתם נמצאים בדילמת אהבה, השאלה שצריכה להישאל היא, האם אתם באמת רוצים אהבה? כשתגידו, אני מוכן לאהבה, הגוף האנרגטי יגיב בהתאם. אם אתם תרגישו שלמות וידיעה ובלי קמצוץ אחד של התנגדות אנרגטית בתוככם, אתם מוכנים לאהבה. אם אתם תכריזו, אני מוכן לאהבה, מגיע לי, ואתם מרגישים קיבוץ מסוים, זה אומר שאתם עדיין לא מוכנים לאהבה. יש משהו בתוככם שלא מאמין בכך שמגיע לכם אהבה. עכשיו השאלה שנשאלת, מה עליי לעשות בשביל לפתור את המשהו הקטן הזה? האם עליי ללכת, להיכנס למנזר בודהיסטי ולעבוד על זה שנים? האם עליי לעשות טיול להימלאיה? האם עליי לעמוד על רגל אחת באיזה... ברוב המקרים, התשובה היא פשוטה. עליכם ללכת לתוך הג'ונגל של אהבה, ללמוד מה מפריע לכם שם בפנים, להתמודד, לנצח פחד, ושם תבוא השלמות הרגשית. אתם, זאת רגע, אתם לא נמצאים בחיפוש אחרי אהבת חייכם. אתם נמצאים בחיפוש אחרי עצמכם בתוך אהבה. לכן, חפשו את עצמכם בתוך הסיטואציה שהיא זוגיות. אם זה גם אומר פגישות, דייטים. סורן, אני אסביר מה הכוונה בנושא הזה. אתם כנראה, אתם הולכים להיפגש עם גבר, עם אישה. ראיתם את עצמכם פעם בסיטואציה כזאת? אתם מקובצים, גברים מפחדים ומדברים שטויות. מראים, הופכים לקופים גדולים שם. עושים כל מיני תנועות מוזרות,
שינויים בעיניים, זה מצחיק לראות, זה, גם את אנשים זה מצחיק לראות, אבל החוויה של הקיבוץ הגברי היא משעשעת, אבל חבל, גברים מאוד מתפתלים, נשים, בעיקר שגבר מתחיל להביע את עצמו בעוצמה, הוא מפחד מאוד מאוד מאוד. קחו את זה בחשבון ותירגעו, תנו לו אפשרות להתבטא עוד קצת, הוא מפחד, תנו לו, בסדר, עכשיו אני לא אחליט שאתה לא אחד, בוא ניתן לך קצת לדבר, נראה מי אתה ללא הפחד, ברגע שתאפשרו לגבר לדבר, הוא יפסיק להיות גורילה, והוא יתחיל להיות בן אדם. עכשיו, חוץ מזה, נשים גם הן לא פחות גרועות, ברגע שהן מפחדות מהמפגש האינטימי הזה, הן מתחילות להתכווץ. ולהתבלבל, וחוסמות ומבקרות מהמבט הראשון את הגבר המסכן שכרגע הופיע מולם, בטוחות שהוא הכי גרוע, הן מפחדות להביע בכלל אלמנט של חום, כל זה מעיד על חוסר שלמות. כאשר אתן תהיו, אתן עצמכן, מול גבר, ולא משנה מי הגבר, משוחררות, נהנות, תסיימו כל פגישה ותגידו, או, איך נהניתי? רק כיף לי כל כך בעולם הזוגי הזה, אני יכולה להמשיך לחיות ככה כל החיים, כיף לי לפגוש גברים, כיף לי לאהוב, היום בימינו נשים לא זקוקות לגבר, היום בשום רמה, יכולות לעשות משפחה לבד, הכל בסדר, אתן לא זקוקות לאף אחד, תהנו מול גברים, ברגע שבו אישה נהנית באמת מהנשיות שלה, מצליחה להיות היא עצמה, לתת את מה שבא לה לתת, נהנית מהמסע הזה שבתוך הג'ונגל, ומתחילה להיות מחוזרת בעצם כי היא לא מפחדת, באותו רגע, אהבת חייה תגיע. המסע שלכם הוא מסע פנימי, גם גברים באותה מידה. המתנות מגיעות לבד, והן מפתיעות בהרבה ממה שאתם מעיזים לחלום. בסדר, ילדה? והכל יגיע. אף אחד שלא יחשוב, ולא משנה בין כמה הוא, אם הוא יקבל או לא יקבל את המתנה. המתנות יגיעו אם תעשו את מה שאתם צריכים לעשות. כן, גאי. כן, כן, שם מאחור. כן, ליליה. נכון, יפה. דבר ראשון, ליליה, כן, ליליה. שאלה שלה לגבי הצ'קרת קול, הצ'קרת ביטוי הסגורה שהיא מתמודדת. דבר ראשון, יש לה הרבה ישויות שנמצאות איתה, גם עכשיו יש ישות שמטפלת בה, אז אסורה אני יכול כבר להגיד לדבר ראשון. המהלך שהיא עושה הוא מאוד מדויק ומאוד נכון, להמשיך אותו, פשוט להמשיך אותו. יש בה כעס מאוד גדול שצריך להתבטא החוצה. זה מה שאסורה מבקש ממנה לזכור. בסדר? להמשיך, להמשיך, זה כבר יגיע. תודה רבה, ליליה, תודה רבה. כן, בבקשה. השם, השם. יוסי. כן, יוסי. שאלה שלי שאם אתה לא סורן, האם אתה בן אדם מאושר? סורן לא הבין את השאלה. שאתה לא סורן, כאילו. שי, שי, סורן אחר. אי אפשר, לא יכולה. סורן לא הבין את השאלה, פעם נוספת. הוא שואל על שי. הוא שואל על שי. כן. האם שי בן אדם מאושר? מאושר, בן אדם שלם. כן, האם שי בן אדם מאושר? הוא ישאל את שי אחר כך. בסדר? וסורן גם יכול להגיד שאם הוא נמצא בעולם הפיזי, כנראה הוא עדיין לא מאושר כמו סורן, נכון? סורן לא מכיר אדם אחד בעולם הפיזי שהגיע למעמד של ישות. עוד יהיו פה! עוד יהיו פה כי המצע של העולם אמור להוביל את זה, אבל סורן יכול להגיד לכם, אם אדם אומר לכם בביטוי מלא שהוא כבר הגיע לתובנה הכי גבוהה והוא בהערה, סורן מבטיח לכם שהוא הראשון שלא שם. כי חלק מאוד גדול של העושר עצמו הוא בכך שאתה מזהה שאתה אף פעם לא שלם. ויש לך עוד הרבה מאוד עבודה, וכדאי להפסיק לשאול מתי העבודה תסתיים, אלא להתמסר לעבודה הקיימת. אלוהים בעצמה עדיין בהתפתחות. סורן שמע לא פעם את אלוהים אומרת, אוף, איך אני אתמודד מול כל זה? ואלוהים שלה אמר, אל תדאגי, אם אני עברתי גם מה תעברי? וכך זה ממשיך הלאה והלאה והלאה לנצח נצחים. הסורן מאושר באופן יחסי אליכם.
עם כל הכבוד, אך אלוהים בעצמה מרחמת מאוד על המקום שצורה נמצא בו, וצורה נמצא בעבודה אינסופית גם בדרך שלו, כי גם הוא רוצה להיות מאושר כמו אלוהים, ואז יום אחד גם הוא אולי יהיה אלוהים, וגם שם הוא יסבול וישאל את אלוהים שלו, אלוהים, אני אלוהים של כל כך הרבה יצורים, אבל יש לי בעיה פה ושם, מה את אומרת? והיא תגיד וצורה, אני אגיד, מה זה? זה קשה, אני לא רוצה, לא רוצה, עד שהוא יתמודד עם הדברים, אותו דבר, לנצח נצחים, אז למה לעשות את זה? כי מה אתם מעדיפים לעשות? להישאר במקום ולסבול או ליהנות מהחוויה האינסופית של ההתפתחות ביקום שבו אתם נמצאים? בסדר, מצוין, צורה נאמין שעוד מעט אנחנו בוא נסיים. כן ילדה. מצוין, כל מעצור, ילדה, בשאלה נפלאה, כל מעצור שהיא מרגישה, או כל אחד ממכם, נתחיל מכך דבר ראשון, אתם לא יודעים לאהוב, אתם גרועים בזה, אתם לא מבינים עד כמה יש לכם עוד לאהוב, האדם שלידכם, שאתם אוהבים אותו, לא אוהבים אותו, ולפעמים אוהבים מאוד ולפעמים פחות, אתם עדיין לא גירדתם את המצע של ההתאהבות שאתם יכולים לחוות איתו. אתם יכולים להתאהב אינסופית בבן אדם אחד, ולכן אתם לא תרצו בכלל לעזוב אותו לנצח נצחים, זה מה שקורה בסופו של דבר. תמיד שואלים את סורן, האם זה טוב להיות בזוגיות עם מספר אנשים? סורן אומר שכן, נשמות, הסורן יש לו כרגע שמונה נשים. יש לו שמונה נשים, אבל אתם יודעים כמה גלגולים סורן היה צריך לעבור אל מול האגו שלו בהתמסרות לאישה אחת לפני שהוא כבר לא היה מקובץ מזה שהיא תהיה עם שמונה גברים? אתם יכולים לחשוב אפילו איזה תהליך מטורף זה? אתם לא הצלחתם להיות גלגול אחד עם נשמה אחת אחד ועוד ולכבוש את האגו ולשים אותו בצד ולהיסחף התאהבותית. יש מועקה, אתם מפחדים תמיד תמיד תמיד, אין שאלה לגבי זה. ישנה מועקה ביניכם, הפחד הוא שלכם. תבחרו להתקרב עוד, להביע עוד בעזרת נתינה מתאהבים. תמיד שואלים את צורן איך מתאהבים, פשוט מאוד. נתינה אקטיבית גורמת להתאהבות. אדם שלא נותן לאדם שלידו, לא יתאהב בו. אז לאן ההתאהבות הלכה? הייתי מאוהב בה. נתת בעבר, עכשיו אתה לא נותן. תיתן שוב, תשים את הפחדים בצד, תתרגש ממנה כמו שאף פעם לא התרגשת, ואז תראה שוב כמה היא מושכת. אישה שגבר בוחר בה מהבוקר עד הלילה מתוך בחירה, היא הופכת להיות האישה היפה ביותר ונשארת צעירה לנצח. גבר שהאישה בוחרת בו ומחליטה לאהוב אותו ולהתאהב בו, הופך להיות גבר הגברי ביותר, ומצליח להחזיק את כל השינויים שאנשים מבקשות ממנו לעשות. אהבה היא הפתרון, חד וחלק. אהבה, אהבה. מה זאת אהבה? ההתרגשות שלה ביחד. החוויה שאתם הרגשתם כשהייתם צעירים ללא פחדים יחסיים אל מול אהבה. זאת היא אהבה. אתם לא אמורים להתפשר בפחות מזה. אבל זה דורש עבודה. בגלל שהפחדים עולים כלפי מעלה, ואתם צריכים לנקות אותה שוב ושוב ושוב. לכן, הגעתם לדילמה בזוגיות, תבחרו בה ביחד, הדילמה תעבור, וככל שדילמה עוברת, ככה אהבה גדלה. תמיד אהבה גדלה, וכנ"ל ברמה הפיזית. ככל שאתם מתקרבים, ככה תשוקה ואהבה פיזית גדלה. סורן היה בגלגולים האחרונים שלו חי 200 שנה, והיה פעיל מינית עד הרגע האחרון. ממש. כן. כן. השאלה האחרונה. כן, כן. שמי פטריסיה. כן, עכשיו. ורציתי לשאול אם אני בגלגול הזה, כן, אני יכולה לראות בן אדם מאוד מיוחד סורן, הוא שמע את השאלה. היא יכולה לחזור פעם נוספת על השאלה הפטריסיה. סליחה. בגלגול כן. מאושר. כן. שאלה נפלאה. השאלה הייתה אישית, אבל סורן נשים את זה בשאלה כללית. בסדר? איך אתם יכולים לעזור לאנשים שסביבכם?
איך אתם יכולים לעזור לאנשים שעבודים בתוך החומר לצאת ממנו החוצה? איך אתם יכולים לעזור לאנשים שעבודים בחייהם להתרומם אל הגבהים? התשובה היא פשוטה. הדרך היחידה לעזור לאחרים היא בכך שאתם תעזרו לעצמכם. הדרך היחידה לעזור לאנשים להיות מאושרים היא בכך שאתם תהיו מאושרים בעצמכם. ככל שאתם מאושרים יותר, בלתי מושפעים, מעניקים, בוחרים בנתינה, ביצירה, בעשייה, בוחרים בהנאה ומקבלים את הבית שבתוככם וגם מחוץ ממכם, אתם מלמדים את האנשים שסביבכם את אותה תורה רק בהתבוננות עליכם. הדרך היחידה לגרום לאנשים להיות מאושרים זה להיות מאושרים בעצמכם. וגם אם זה אומר לבחור לא להיות מושפעים רגשית, וגם אם זה אומר לבחור להתקרב רק כשמרגיש נכון, להביע דברים רק כשמרגיש נכון, לבכות ולהיפרד אם צריך, לא משנה מה. חוויית האיזון הרגשי שלכם תפתור את כל הבעיות של האנשים שסביבכם. זאת היא הבטחה. סורן מצטער, עכשיו זה הזמן לסיים. כן, שאלה קטנה בעניין של זוגיות. אז סורן יסיים בשאלה, האם יש חיבור נשמתי אחד או לא? דבר ראשון, זה עניין יחסי, אתן נשמות שצריכות לחוות חוויות, ומגיע אחד או לך אחר. האם יש אדם אחד? אחד, אחד, אחד? התשובה היא כן. כי בסופו של דבר, האדם שאיתו אתם תבחרו לעשות את מהלך ההתגברות על הפחדים באופן קבוע, וההשתפרות וההתעצנות הרגשית שוב ושוב, וההתאהבות הגדלה, הוא אחד. האם אתם יכולים לדעת מי הוא? לא. לכן, התמסרו לקיים. הראשון שיעמוד ולא יפחד ממנה. הראשון שיוכל להכיל את כל המשמעות של האנשיות שלה. שיוכל לבוא ולהיות גברי מספיק בשביל להשתנות אל מול הבקשות הנשיות שלה ויצליח להסביר ולהביע את החום בשביל שהיא תוכל להשתנות בעצמה. הוא יהיה האחד. ולא לפחד, מתישהו הכל מגיע, כל עוד מתמודדים ועושים את מה שצריך לעשות. בסדר ילדה? סורן מצטער, זה יהיה בעייתי. טוב, שאלה אחרונה. כן. יש דרישה של הישויות, סורן היה הולך, הישות ביקשה. כן, כן. אני רוצה בבקשה לדעת, מה הכוונה של סורן על מנת לנצח פחד מאלימות מינית? מינית, זו שאלה כל כך גדולה. תודה רבה על זה. אשר סורן, אז רגע אחד, סורן צריך, רגע אחד, בסדר? צריכים לבדוק את הגב, רגע אחד. סואן ישתה מים, שי, הוא עייף, צריך רגע. בסדר. אז סואן עכשיו יסביר מה עושים אל... השאלה הייתה, שאלה נשית נוספת, מאוד משמעותית, לגבי מה עושים נשים יקרות ומופלאות אל מול הפחד המיני. הפחד המיני שתומן בתוכו ניצחונות אדירים בנשיות, וריפוי אדיר לעולם. כן, זה אותו, סורן רואה את זה באותו דבר. האלימות הזאת, המקום של הפחדים הנשיים אל מול הנשיות והתגובה הגברית על כך, זה אחד מהדברים הכי משמעותיים שאישה צריכה לעשות. דבר ראשון, אתן נולדתן לתקופה. סורן חשוב לו לומר את זה לכל הנשים שיושבות פה, שאתן לא תיפגעו אם אתן יפות. סורן מבקש ממכם לזכור את זה, בנות יקרות. הפסיקו לפחד, תהיו יפות. גברים היום הם אולי לא הכי מפותחים בעולם, אך הגברים פה שסביבכם לא יפגעו בכם אם תהיו אתן. הן יצטרכו להכיל את זה, כי אם לא, הם לא יזכו בכם. לכן, בנות יקרות, השתחררו מהפחדים להבעת העוצמה. אפשרו לעצמכם לעשות אהבה כמו שאתן רוצות לעשות אהבה. תנו לתהליך הזה לגרום להתפרצויות רגשיות כמה שצריך, ותקיעו את הרגשות העתיקים של הפגיעות המינית, שאז כל נשמה נשית עברה בגלגולים קודמים, אם לא אפילו בגלגולים הנוכחיים. הרשו לעצמכם להיסחף בתשוקה.
הרשו לעצמכם להתמודד אל מול הפחדים בנושא. זאת אומרת שאם גבר עשה דבר היום ונורא, התמודדו מולו לפחות בפנים, ואם צריך גם בחוץ. יהיו נשים כמו שאתן רוצות להיות. שברו את הכלוב והצילו את העולם. בסדר ילדה. סורן מודה לכם מאוד וידבר איתכם בהמשך. רק לקרוא לסורן והוא יגיע. תודה רבה.